איזה סלוגן מפורסם שכולם מכירים המציא דוד. יישארו איתנו וגלו. דוד, ספר לי, אתה באמת זה שהמציא את לפנק? בעצם כל הסיפור התחיל מזה שהייתי עם אשתי בתאילנד, והיינו באי שהמרחק בין החול לים היה 20 סנטימטר. אז אמרתי לה, רותי, נכנסים למים? אז אמרה, אי אפשר להביא איזה תאילנדי שיקח אותי למים, כמו שמביאים פיצה ואננס וכו'. אז אמרתי לה, את הפולניה, למה מגיע לך כל הטוב הזה? את כל מוצא שיפנקו אותך. ואז היינו צריכים לעשות קמפיין ללאומי קארד, והרעיון היה, למה מגיע כל הטוב הזה ללקוחות לאומי קארד? אנחנו רוצים לפנק אותם, לרגש אותם ולתת להם עוד משהו, שאני כבר לא זוכר. וזה הפך להיות קמפיין מאוד מוצלח, למרות שבעיניי הוא קמפיין כאילו בינוני, אבל עשינו דברים הרבה יותר טובים, הרבה יותר קריאטיביים, אבל זה תפס, אי אפשר להתווכח. ומה אתה מלמד במכללה? אנחנו הולכים לפתוח קורס של Art Direction, בעצם מלמדים את סודות המקצוע, זה אחד. שניים, מלמד קומפוזיציה, צבע, דימוי. איך הגעת בכלל לעולם הפרסום והשיווק? הייתי בעיצוב ספרים ותקליטים, היה לי סטודיו פרטי, ופרסום בעיניי התחתית שרשרת המזון של העיצוב. וחבר שלי התקשר במקרה ואמר, בוא ל3 חודשים, תחליף מישהי שנכנסת לחופשת לידה כי נכנסה להיריון. באתי ל3 חודשים, נשארתי 30 שנה. אוקיי, עכשיו אנחנו עושים דבר כזה. אני זורקת מילה ואתה מעלה את האסוציאציה הראשונה שעלה לך לראש. קומפוזיציה. כיף. צבע. רגש. עולם. גדול. לימודים. מנטור, תלמד לעבוד.